תנוחת ההרסול מתאימה לילדים החל מרגע הלידה ועד גיל חצי שנה בערך, בהתאם לצורך של האם והתינוק בכך. זוהי אלמה, באלף, בת 6 שבועות בלבד, היא עדיין מקופלת ומאורסלת. אנחנו נניח אותה כפי שהיא, בתוך הרצועה האלכסונית הפנימית. אני פורסת את הרצועה, נותנת לה לשבת שם בפנים לרגע, כל הזמן מלווה אותה בידיים אוחזות בבטחה, ואחרי שהיא כל כולה התארסלה ברצועה האלכסונית הפנימית, אני מתחילה לפרוס את הרצועה האלכסונית החיצונית. אני כורכת את הרצועה הזו סביבה, ומרגישה שנוח לה והיא מצאה את מקומה בצורה רגועה. מה שנותר לנו לעשות זה לפרוס את הרצועה הרוחבית מעליה ולתת לה להמשיך לישון בנחת. מתאים מאוד לתינוקות שהם לא רגועים, הידיים מפוזרות לצדדים והם רוצים ככה להתארסל. תודה לרמה. חשוב מאוד שאת הנסיעה הזאתי אנחנו ניוועץ ברופא במידה ואובחנת פריקה בירך.